以色列的弥赛亚信徒数量不多，但关心儿童教育的信徒们还是在1991年成立了这所学校。几个月前，他刚刚通过认可，成为第一所，也是目前唯一被以色列教育部认可的弥赛亚信徒学校。השם של בית הספר הוא מקור התקווה. זה מקור של תקווה שאדוננו ישוע המשיח נותן לדור חדש של מאמינים בארץ. 现任教师 Renatia 以前就是这里的学生，他回想自己的就学经验。It was a very good foundation for my faith, and that allowed later on for me to grow.More in my faith, especially through the example of my teachers. And I hope that I can be an instrument like that also for my students. 许多弥赛亚信徒看重宗教教育，希望孩子们从小就领受圣经真理。אנחנו חושבים שילד מקבל חינוך מהבית, מהקהילה ומבית הספר. והמשולש הזה, אם אחד הקצוות של המשולש הזה הוא לא משיחי, יכולה להיות בעיה.历史老师 Itzhak 就是为了帮儿子换学校而来到这里。הבן האמצעי שלי היה לומד בבית ספר חילוני, בית ספר ממלכתי רגיל, ביישוב שלנו. הוא מאוד לא הסתדר שם, כי החברה לא הייתה טובה, היו מקללים, היו מרביצים. לי חשוב שהילד שלי יגדל באווירה משיחית טובה, שאין בה לא כללות ולא...אלימות ושכן מלמדים בה לאהוב ולכבד אחד את השני. 这所学校目前有小学和初中部，位于耶路撒冷市中心。学校场地是跟圣公会学校租借的，教室和活动空间不足，也限制了招生名额和学校的发展。אנחנו מאמינים שאלוהים יביא יותר ויותר תלמידים לפה. החזון שלנו הוא לבנות בניין חדש.לתת הזדמנות לכל ילד במשפחה מאמינה ללמוד בחינוך משיחי, להתחיל כל בוקר, באסיפת בוקר, בתפילה, בהלל והשתחוויה לאדון. 为了孩子们的教育，以色列的信徒正在努力，让耶稣这位犹太人的弥赛亚成为下一代希望的根源。